לכם ילדים גדולים וקטנים בכל הגילים איתכם שוב יגאל מיגאל סמטוי ואיתי המלך וואי, אני בפחד גם אני תראו, איתי קנה לעצמו כשהיינו בחול, נכון? אני לא קניתי, זה אתה קנית לי נכון, אבל ביקשת את זה, נכון? כשהיינו בחול, את הלגו המגניב הזה זה נינג'אגו מובי וזה נקרא משהו עם קריש, כבר לא זוכר הקטע המעניין שעכשיו גיליתי של הבייבי הזה 830 חלקים אוי לא כן עזוי, כמו שאומרים, אז זה עושה את לגו מגיל 9-14, הוא לא יהיה קל 76-75 מהסרט נינג'אגו יש לו מלא דמויות פה, אפילו יש נקניקייה אנחנו מקבלים את הכי מצחיק ויש לנו את הספינת קריש המטורפת הזאת יש לדבר הזה שם, את האמת איפה? הנה, ככה זה נראה מאחור, כל מיני פיצ'רים זה עושה, וגם זה יורה או לא זה יורה זה נקרא גרמדון שרק מקטק משהו כזה יאללה, בואו אני אוציא קודם כל מפה, רגע, יש פה משהו לצלוח הנה, קל אוי, לא אוקיי, אוי, יש עוד אתה בטח צוחק עליי טוב, היתרון שלנו שזה הולך לפי מספרים אז בואו נשים את כל הדברים בצד לא, חכה קודם חוברת אנחנו נעשה את זה כמו שאנחנו רגילים לעשות, נכון איתי? אנחנו עושים את זה עמוד עמוד כבר יש לנו ניסיון בלהרכיב לגו ביחד קיבלנו פה חתיכת חוברת חברים זה ספר לא יודע כמה זמן בן אדם נורמלי אמור לפתור את זה אבל זה נראה לי כמו עבודה של שעות בערך שעתיים לבנות את זה עם אבא אני חושב שזה יותר לכיוון ה-4-5 אבל אתה צוחק אתה יודע, זה נראה מפחיד ביותר אוקיי, המחזקות אני אדביק כמובן, הם יהיו בצד סרטי ממה שנראה לא, אתה צודק, זה נראה לאחד הסטים הגדולים ביותר אם לא הכי גדול שיצאנו לעשות בואו נראה דבר ראשון, מה הם אומרים לנו שאנחנו מתחילים עם שקית אחת יפה, אז אני לוקח שקית מספר אחד ואנחנו בונים את כל זה כן מה? גם לא נסיים, לפחות נסיים נלך לפי שקיות כששופכים שקית לגו תמיד תמיד חברים תוודאו שהכל יצא, אוקיי? תוודאו ותעבדו עם איזושהי קופסה ויש פה עוד משהו תת חלקים בואו נראה, נלך לפי הסדר מעניין אם רוצים שנרכיב קודם את האנשים יפה, אנחנו מתחילים משני החבר'ה האלה יש את איש נקניקייה בוא תמצא את הבן אדם שלך תוציא את כל החלקים של האנשים יש לנו פה עוד שתי שקיות קטנות נראה לי אני אשפוך אותם גם לתוך אותה ערימה הנה לא נשאר פה כלום, לוודא זה משהו חשוב או, חולץ לגו, מצוין, אני מת על הכלי הזה יש עוד יש פה עוד חתיכת בן אדם, הנה אני רואה יש פה, ראשים, שים לב פה ראשים אוקיי, הגליים, תוציא כל מה שיש הנה ראש של הפיראט, כועס אוקיי כל החלקים כאן אתה בטוח? כן בוא נראה אני בונה אותו אוקיי, הנה, זה של הנקניקייה טוב, רגע, אז אני צריך לקחת רגליים מגניב שנייה, אני אקח את הזה היה לו שום ציור כי הוא נכנס לתוך נקניקייה והוא יהיה מסכן אוי, איך הוא הכניס את זה? ככה תראה, אני רוצה לאכול אותך בתאבון נקניקייה מאוד קטנה אבל אני לא אוהב את זה רגע, אתה סיימת? לא נתת לו את הכובע, לא את הזה, לא את הדג יפה, ודג נו בתוך דג? כן, חבר'ה, אל תיבהלו, זה לא יהיה עד כדי כך ארוך אנחנו רק כרגע רק מרכיבים את האנשים ותכף כל הסיפור הזה יהיה בהילוך מאוד מאוד מהיר טוב, עשינו את האנשים ועכשיו אנחנו נתחיל בהילוך מהיר חברים, אתם מוכנים? בעוד 3, 2, 1, גל תתחיל אותה
stop. Don't stop. אז חברים, אחרי עבודה נורא קשה של כמה שעות, כולל הפסקה לישון בלילה, אנחנו סיימנו את הדבר המגניב הזה, שזה הקריש הרובוטי וכל האביזרים שמגיעים איתו. אנחנו בואו נתחיל דווקא מהדברים היותר קטנים, יש לו פה דוכן נקניקיות מגניב, שאפשר גם לגלגל אותו, בא עם הגלגלים, ממש רואים פה נקניקייה וחרדל ומה שזה לא יהיה, דגלים, פנס, נורא נורא חמוד. אוקיי, יש פה אפילו ידיד בשביל להחזיק את זה ולהסיע את זה. אוקיי, זה הבחור שאוכל הנקניקיות שלנו, אוקיי, עם נקניקיה ביד. יש לו בחור שמוכר נקניקיות, שלבוש בתור נקניקיה, שזה ממש חמוד, אחד המצחיקים. יש לנו איש קריש, אוקיי, עם פטיש של פור, מדהים. יש לנו, איך קוראים לו? גרמדון. אוקיי, גרמדון עם ארבע ידיים שלו, מפחיד, עם כל הלבוש הסמוראי שלו. יש לנו את הנינג'ה הירוק. אוקיי? ויש לנו את הגנב. ויש לנו את הגנב. שיושב פה. שיושב שם, כן. ובסופו של דבר, הדבר הכי מגניב והכי קשה להרכבה כמובן, היה הקריש. אז אתם יכולים לראות איך זה נראה. יש לזה כל מיני יכולות מגניבות. קודם כל שימו לב על הרגליים, החלקים האלה, עם התופרים שיש לו, שזה מטורף. אוקיי, את הפה אפשר לפתוח. אפשר לראות עליך? אוקיי, אפשר לראות. אאו. אתם רואים, הדבר הזה יורה. שזה נחמד. יש גם אחד בצד השני. עכשיו תגיד לי איתי, איפה הגלגל הזה של הפה? הנה, יש פה גלגל כזה שאם מסובבים אותו, אפשר לשלוט על הפה. אתם ראיתם שאני עשיתי. נקניקייה. קיצור, זה חמוד שאפשר לשלוט על זה. מישהו נורא גאון מרכיב את הדברים האלה. זה פשוט הזוי, חברים. כמה שזה יפה. הקריש הזה, אל תאכל את הבן אדם המסכן. הנה, מחזיק. זה כואב. אוקיי, לא נעים מה שנקרא. באמת, בין ספינה צוללת סלש קריש, משהו עשוי עם כל הדברים האלה, וכאילו תאורות ומה לא, ופה יש לנו מין זימים כאלה, ופה יש את המפרס הראשי. ספרים אגב, כמעט ולא נשארו. ממש סט מאוד מאוד מאוד, מה שנקרא, מחושב. אוקיי, כל המדבקות הלכו, הכל הלך. קיצור, נורא נורא יפה, בואו תסתכלו מכל מיני דברים. אפילו תסתכלו על זה. זה צוללת, בסופו של דבר זה צוללת שיש לה רגליים, אוקיי? צוללת בצורת קריש, וחברים, זה פשוט נראה פצצה. באמת, 830 חלקים. מה, את התופרים. כן, אפשר. פה, רק מאחורה. אוקיי, בקיצור, תקשיבו, הייתה הנאה מטורפת. באמת, אחד הסטים היפים. וזהו, גם מקבלים לא מעט אביזרים שזה כיף, רק שדברים, אאוץ', נופלים פה כל מיני נקניקיות עפות. סך הכל, לדעתי, אחד הסטים הכיפים. חברים, צפרו לי בבקשה בתגובות. האם ראיתם את הסרט? אוקיי, אם ראיתם, האם אתם זוכרים את הקריש המגניב הזה, צפרו את הכל בתגובות למטה. אגב, אפרופו סרט, אתם מבינים שמעצמים את כל הדברים האלה במחשב, בסרט, ואחר כך פשוט מדפיסים לכם אותם אחד לאחד. זאת אומרת, זה אותו דבר בדיוק כמו שראית בסרט, וזה כי אתה מדהים בכל הסיפור. כי איך הם העתיקו בדיוק? כי הם בונים את המודל הזה במחשב, וכל מה שנשאר זה, אפילו יש תוכנה שלהם, או לפחות פעם הייתה, שאתם יכולים לבנות לכם מה שאתם רוצים, ואז הוא יודע לחלק לכם את זה לפי חלקים, משהו מדהים. אז חברים, תספרו בתגובות מה אתם חושבים על ההרכבה הזאת, אם אהבתם, לא אהבתם, שימו לייק אם אהבתם את הסרטון שלנו, לא לשכוח להירשם לערוץ בשביל לראות עוד כל מיני דברים מגניבים, כולל הרכבות. כאן אתכם יגאל מיגאל סמטוי. ואיתי המלך. תודה שהייתם איתנו, וניפגש בסיפור הבא. ביי! אפשר לראות? סתם. אוי לא, כן.